שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב ואתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב ובאתר שלנו, ואנחנו בתוכנית הביטחונית, אורחנו עוזי דיין, שלום לך האלוף במיל עוזי דיין. שלום שלום ואין שלום. זה מלווה אותך הרבה שנים מאז הולדתך בעצם, האין שלום הזה, נכון? ובתוך המשפחה שלך זה עניין עמוק מאוד. מותר לשאוף, צריך בינתיים לדאוג שנחיה פה. אומרים צדיק באמונתו יחיה, קודם כל שיחיה. טוב, יפה, את זה קיבלתי, ועלה לי רעיון, אני מניח שתסכים לו, בהזדמנות, בעוד ביקור שלך כאן באולפן, בוא נעשה תוכנית אישית על עוללותיך וחייך, בעלילות המשפחה שלך, נראה לי שיהיה מעניין. מסכים? מעניין ודאי יהיה, בסדר. אתה מסכים? בסדר. יופי, הגענו למשהו. בוא נצא לדרכנו, שמע. אוהד חמו בספרו פני השטח כותב כך, אני רוצה לקרוא לך קטע קצר. נוצר מעמד חדש ביהודה ושומרון, המביע כמיהה לשוב לחיים תחת חיקה החם של מדינת ישראל. הוא עוד מרחיב והולך ואומר שהמוטו הכללי של המגמה הזו, של המעמד החדש הזה, זה מי ש... אני מכנה את זה רומנטיקה באותו מובן שחזרה לעבר. הם מפנטזים על שנות ה-80 שהיה להם טוב, חיים כלכליים טובים עם ישראל וכך הלאה. תגובתך לאמירה הזו שאומרת בסיכומו של דבר, אין סיכוי לשתי מדינות ושני עמים. זה חיובי, אבל אני לא תולה בזה תקוות. למה זה חיובי? זה מיעוט לא גדול, בטח חמאס ידרוך עליהם בכלילות. אם היו היום בחירות חופשיות כאלה ביהודה ושומרות, ואבו מאזן לא סתם לא עושה אותן, אז חמאס מקבל יותר מ-80%, ובכלל המצב היום הוא לא שתהיה כמיהה לאיך הפלסטינים יבינו סוף סוף מה טוב להם, אלא אנחנו צריכים לדאוג ליהודים. אנחנו נמצאים במצב שהביטחון במדינת ישראל יידרדר למצב שאין הרגשת ביטחון אישי, לא ביהודה ושומרון, בקעת הירדן, ולא בפנים הארץ, בפרט בפריפריה, אבל בסך הכל אין ברירה, צריך ללכת למערכה. אני לא הייתי קורא לה חומת מגן 2, כי אני חושב שזה כבר לא עניין של מגן, צריך לעבור להתקפה. זה איזושהי מערכה שנקרא לה, לא יודע, סדר וניקיון. אני מיד אשאל אותך, תתכונן, טוב, מה עושים באופן פרקטי, אבל אני רוצה להבין לפני כן. כשאתה אומר שאין סיכוי לרעיון הזה שמתגלגל שם, בעצם לא רוצים יותר את הרשות הפלסטינית. לאורך זמן צריך לטפח אותו. עוד מעט גם לא תהיה רשות פלסטינית, כן. יש גם קבוצות, כולל קבוצות ישראליות, יהודים ערבים, שמדברים על שיתוף פעולה והכרה וגאווה של ערבים ישראלים במדינת ישראל. אתה רוצה מקום אחד, הוא לא דוגמה כי הוא ייחודי, אבל רג'ר, הייתי ברג'ר כן. בחול המועד, באוטובוסים. אני הרבה שנים שם, אני גם זה שהעביר להם את התקציב שהם צריכים לקבל ממפעל הפיס, בגלל שהם מועצה מקומית רגילה. שם גאים במדינת ישראל. ראש הרשות, אחמד פטאלי, התראיין באל-ג'זירה ויגיד, אני ישראלי, אלאווי גאה. וואלה, לא ידעתי שהוא אלאווי. עליו שמעתי. תאמר, האם מה שאתה אומר בעצם שהחזון העתידי שלך, ואחר כך נחזור ונדון מה עושים כרגע בשלב זה, החזון העתידי שלך הוא אכן מסגרת, נקרא לזה מדינית אחת, שאיך מסתדרים בתוכה? היא מסגרת אוטונומית בתפיסה שלי. רגע, סליחה. היא מסגרת אוטונומית בתפיסה שלי, אבל מה זאת אומרת מסגרת אוטונומית? מסגרת אוטונומית לפלסטינית? מסגרת אוטונומית זה לא שתי מדינות לשני עמים. אלא, מסגרת פלסטינית? מסגרת פלסטינית אוטונומית. אנחנו לא רוצים לשלוט בפלסטינים. עם תעודת זהות שלהם או שלנו? תראה, אני לא רוצה לשלוט בפלסטינים. אני לא רוצה שהם יהיו אזרחים ישראלים. אני רוצה שהם ישמרו על הדברים שלהם, אבל לא כמסגרת מדינית. לא עם צבא, לא עם משרד חוץ וכולי, ובעיקר גבולות חיצוניים ישראלים, קרי הירדן. כל דבר אחר כיום הוא דבר, הוא מסוכן למדינת ישראל. מה עם הטענות המושמעות והולכות בדבר היותנו, או לאט לאט היותנו מדינת אפרטייד, ובצורה שאתה מציע יצעקו עלינו עוד יותר?
א', יצעקו, אבל כרגע אנחנו בכלל בשלב של לחימה בטרור. לפלסטינים יהיו זכויות מסוימות, בעיקר, אמרתי, אוטונומיות. אני לא רואה מצב של שתי מדינות לשני עמים, בין ירדן לים התיכון, אין לזה פשוט מקום. לא כלכלית, לא ביטחונית. ובכל זאת אתה אומר מסגרת אוטונומית, כן, שזה כן. סוג מסגרת של... מסגרת אוטונומית במובן שלא לשלוט בפלסטינים. אנחנו לא רוצים עוד כך וכך מיליוני פלסטינים, אזרחים ישראלים. מי שרוצה לדעת כמה זה רע, שישאל את מלך ירדן. כן, יש לו ניסיון מצוין, וגם לאבותיו, לאביו היה ניסיון מצוין עם זה. תאמר לי בטובך, נחזור לימינו, ודיברת על, נקרא לזה, פעולה צבאית גדולה. חומת מגן 2, טנקים שיכנסו לשם, מה צריך לעשות? קודם כל אנחנו... רגע, רק התייחסות קצרה שלך לעניין הזה. כרגע מה שקורה שם זה כבר מוגדר כאינתיפאדה אצלך? לא, זה לא מוגדר כאינתיפאדה, זה יותר גרוע. יותר גרוע? כל ההתעסקות במה זה אינתיפאדה, והאם זה גם ברמאללה וגם בשכם וכו', הוא לא חשוב. בסדר. מה שקורה כרגע היא השתוללות. והשתוללות טרוריסטית רצחנית, היא מביאה לחוסר ביטחון לאדם ביהודה ושומרון, אבל עכשיו היום זה גם מתכתב עם ישראל, מתכתב עם הערבים, למשל בדרום, שפועלים נגד המשילות, שמשתוללים במקומות האלה. נשק חופשי, תחמושת חופשית, זה דבר שמחייב לא הגנה ולא שבירת גלים, מה שעושים עכשיו, אלא חיסול של השערה. איך עושים את זה? עושים את זה על ידי מערכה. מי שרוצה יקרא לזה חומת מגן 2, אני מעדיף לקרוא לזה מבצע של סדר, אפילו בשם סדר וניקיון, שבו אנחנו מפסיקים לשתף את הפעולה ולחשוב שהרשות הפלסטינית תעזור לנו, אלא מה שהייתי עושה כאן כיעד מערכתי, זה סדר וניקיון אחד ביהודה, שומרון ובבקעת הירדן, מתחיל עם מבצע מקיף בצפון יהודה, בשומרון, כלומר שכם וצפון השומרון, במקביל, בנגב ובגליל, אתה מתחיל בנגב, עם הכרזה על מצב חירום, ענישה, איסוף כלי הנשק, ביהודה ושומרון גם ניקוי של שטחי C. זה מחייב ממש מערכה כוללת, כי אנחנו מאבדים את הדבר שהכי חשוב לישראלים, והוא הביטחון האישי. בישראל לא מספיק שיהיה את המילה ביטחון ושצהל יהיה חזק. אנשים צריכים להרגיש ביטחון. ואיך אני יודע שזה נעלם? לא רק בגלל התגובות. אני אתן דבר, הדוגמה הכי פשוטה. כל ההצלחה של איתמר בן גביר היא בגלל שלחלק גדול מאוד מהישראלים נמאס לגמרי, אין להם ביטחון, והם אומרים, אני אלך, אפילו כאלה שהיו מוגדרים כשמאל, אני אלך ואני אצביע לזה כדי שההנהגה שלנו תבין שצריך לעשות לזה סוף וחסל. שאלה. די דהמת אותי במשוואה ובשיווי משקל שיצרת, שמת על השולחן, בין מה שמתרחש בנגב לבין אזורים אחרים ביהודה ושומרון. אתה בעצם רואה את זה כמין בעיה כוללת אחת. אני רואה כדבר שמשפיע על דבר. כלומר, מה שקורה ביהודה ושומרון היום, הפעילות של גובה הראיות, למשל בשכם, שזו קבוצה קטנה וזניחה בינינו, היא רק מצליחה ליצור כזה תעודה, שערבים בישראל, למה? בגלל שלא מחסלים אותם. בגלל שהרשות הפלסטינית לא מתמודדת איתם, הם בכלל חלק מהתנזים מזה. אופה, מה אמרת? הם חלק מהתנזים? הם חלק מהרשות הפלסטינית. אתה זוכר מה איציק בריק כל הזמן מזהיר אותנו, בא ואומר, בסוף אנחנו נלחם מול התנזים. לא רק מול התנזים, בצורה הזאת אנחנו גם נחזור למצב שהערבים בישראל יוצאים עם נשק, סוגרים צירים, משתוללים עם נשק בערים מעורבות. נכון, כבר אז היה צריך, בלילה הראשון שזה היה, מה שאנשים כמו איציק וכמוני אמרו כבר אז, להכניס את הצבא. אני מזכיר שהשר הביטחון אמר, לא, זה לא תפקיד של הצבא. מעניין מה תפקיד של הצבא. תשים לב מה קורה היום. גם אם יש לזה משמעויות של בחירות,
השביטה של הרבשצים. מי זה הרבשצים? זה בסוף האחראים על הביטחון בכל היישובים, אחראים על יותר ממיליון איש על הביטחון. רוב האנשים לא יודעים מה זה. וכשהם שובתים, כן. הם האחראים על הביטחון ברשות המקומית, ביישוב. עצמו. אם, וכשהם שובתים, אז מה עושה שר הביטחון? מכניס את הצבא במקומם. עכשיו הצבא אחראי על הביטחון בתוך היישובים. זה מצב בלתי נסבל. ומה שהכי מרגיז זה שלא שאין לנו כוח. כולם תמיד אומרים, האם נעשה את זה ומה יקרה אם? כמו עם הכתב"מים של החיזבאללה. הוא, אבל מה, ואם הם יתקפו את קריש? מה הם יתקפו את קריש? השאלה אם הם יצליחו לחיות החיזבאללה. זאת המשוואה שאנחנו צריכים להציב. ובמקום זה אנחנו עוסקים במה טוב, במה רע, במה אוסטרליה עשתה ולא עשתה. אנחנו, זה זמן ממש למערכה. אני יודע שאנחנו לפני בחירות. יש לזה המון חסרונות, אבל גם הממשלה הזמנית תפקידה לתת ביטחון לאנשים. ואם היא תצא היום למבצע מקיף, למערכה, לא רק במקום מסוים, אבל תתחיל אותו, אני אומר, צפון השומרון, כולל שכם, הנגב, מבצע מסיבי של החמרת התגובות, גיבוי למפקדים בשטח, גם לפתיחה באש. עניתי אתמול בנתיב הגדוד בלילה, במרכז בקעת הירדן. חזרתי עם השומר החדש, חזרתי דרך כביש 6. אנשים פחדים, אנשים נוסעים בזוגות, אנשים טעמים את הדברים. וזה לא רק שם, זה אותו דבר שעל את פיני בדש בנגב. שדיברנו איתו רק בימים אלה, ואנחנו יודעים מה הוא מתאר ואת החוויות הללו. טרם היפרדנו, אני רוצה לשאול אותך שאלה נוספת ואחרונה. שקיעתו של ערפאת ושקיעת הרשות, איך היא מקרינה על כל הקלידוסקופ הזה, על כל המשחק בכל המרכיבים שלו? ערפאת כבר לא נחשב, אתה מתכוון אבו מאזן. סליחה, התכוונתי אבו מאזן. אבו מאזן, לדעתי כבר לא סופרים אותו. כולם תכננים את מה יהיה ביום שאחרי, וגם אנחנו צריכים להתכונן וכבר לבצע. אחת מהסיבות לעשות היום מערכה, לא הסיבה העיקרית, הקריטת ביטחון, היא כדי שכשזה יקרה, אז לא נתחיל אז לחשוב מה עושים. אנחנו צריכים שליטה בזאת, אנחנו צריכים כן לפגוע היום בחמאס. איך זה משפיע עלינו? כבר הייתה, במבצע האחרון בעזה, בעלות השחר, כבר היה. הייתה שגיאה שהגבילו את זה לג'יהאד, לג'יהאדים. היו כבר אז פוגעים גם בחמאס, אז הכוח שלו במקומות מועדה ושומרון היה יותר נמוך. אנחנו לא נצליח לעקור אותו מהרחוב הפלסטיני, אבל לנטרל אותו, לפרוק אותו מנשקו, זה דבר שצריך לעשות. עוזי דיין, אני מודה לך. אני שובר לעצמי את הראש, האם אני יוצא אופטימי או פסימי מהשיחה הזאת? רק אופטימי. ונראה לי שאתה תגיד רק אופטימי. לא, רק אופטימי. אתה אופטימי, אבל אני פסימי. לא, אבל אני... זה עניין של מנטליות. יכול להיות בגלל שאתה יותר גבוה ממני. אתה יודע, אומרים שהנמוכים יותר הם כל הזמן אופטימיים, כי אנחנו רואים רק את חצי הכוס המלאה. אבל יותר ברצינות, אנחנו אופטימיים בגלל שאנחנו באמת חזקים. אנחנו פשוט לא מביאים את הכוח הזה לידי ביטוי. טוב, בסדר. קולות הצחוק שהושמעו זה של חברנו איציק בריק, שיושב פה ושומע את הדברים בשקיקה. עוזי דיין, תודה רבה לך. חן חן. כל טוב ושיהיה, חורף גשום. חורף גשום ואופטימי. אמן, אמן, אמן. וגבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם. חן חן שהייתם איתנו. שלום ולהתראות.